Desbloqueia. מה רגנר חולם? אני... יכול להיות אולי שעל זאת שהוא השאיר בבית, מי שלא יודע, כל הסיפור של רגנר שהוא בכלל התחיל את מסע הנידודים, זה בגלל שהוא היה מאוהב מישהי, אבל אותה מישהי כבר הייתה ממעמד יותר אצילי, והיא כבר הייתה מאורסת למישהו, וזה גם הסיבה שהוא היה מוסך בעבודה, ובסופו של דבר שלחו אותו כביכול למשימה של השגרירות. אז אולי הוא חולם על הבית, על הבית מתחת להר, על האנשים שהיו שם, עליה. איך הבר נראה מאחורה? אוקיי, אז יש לה שיער ג'ינג'י ארוך, היא מתלבשת בבגדים של זהב וסגול, משהו, בגדים מאוד, מאוד מכובדים של נובל, יש לה עיניים ירוקות, ו... אבל את זה אז לא רואים מאחורה, אבל כן, בעיקר רואים את השיער הג'ינג'י הארוך שמגיע עד לאזור הגב האחורי. רואים את הבגדים, שהם בגדים, כמו שאמרתי, בגדים של נובל, ואולי איזשהו צעיף או איזשהו קישוט אחר, והגילים, רואים קצת תכשיטים. אז אני עכשיו, מה אני, השאלה היא בחלום, מה אני יודע? האם זה מצא, האם אני יודע מה שאני יודע היום? אתה יודע את כל מה שקרה עד הנקודה הזאת בעצם. הבנתי, אוקיי. אז אני... הבנתי. אוקיי, אז אני אנסה להתקרב, להסתכל מקרוב. Mm-hmm.
אני תופס את הוורהמר שלי ואת השילד, אני מרים את הוורהמר ואני אומר בכוחו של מורדין, אני אקה את הרוע הזה מקיום, אל מי שד, ואני אנסה פשוט לתת לה איזה אחת עם הוורקס ככה, עם הוורהמר. היי, אני פורג' קלריק. מעולה. הטריקים המרושעים, הטריקים המרושעים שלך לא יעבדו עליי שדה. אני מחזיק את הטיליון של מורדין ואני אומר בכוחו של מורדין, על מי? ואני מנסה להפעיל דיוויין אינטרוונשן. אוקיי, בוא נגלגל דימיה. גול האחרון אחרי חודש, אין לחץ בכלל, חבר'ה! ממש. שיהיה בהצלחה. נופ! אוקיי. אין בעיה. אני הייתי שמח לעזור לך, אבל אני לא מתעסק בשדים. בנישמנט. ביגון, יו דימן, ביגון. אוקיי, בוא נראה, זה D20 פלוס... אוקיי, הספל אטאק זה כבר עם פרופישנסי, לא? אוקיי, אז זה פלוס 9. איך, 18? אני חושב שפשוט הייצור נעלם, אמור להיעלם. אני פשוט מחזיק את הטיליון וכאילו, ומכוון עם היד כזה ככה. The power of Moradin compels you.
את בטח מאוד נועשת אם את פונה לכהן של מורדין וחושבת שאני אעזור ליצור שפל כמוך שמעז להחתים את עצם העולם עם הקיום שלו. כנראה שחוכמה היא לא הצד החזק שלך אחרי הכל. טוב, יש ברמן? מעולה. תביא לי בבקשה כהל גמדים ותעשה איזה כפול. שור, why the hell not? כן, נגיד אני משתכר בחלום. אוף, זה לא גלגל כאן, חבל, זה יצא 26, אבל אני אגלגל את זה עוד פעם. טוב, אני פשוט אגלגל את זה מכאן. דודו, רגע אחד. הנה, סייבס. קון. אופה, זה יותר טוב. 20 TV, 29. אני הולך, מתארגן והולך לחדר של לבה רוסט ואני עם הוורהמר, אני דופק פום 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 על הדלת שלו. לא. I have no idea. לא? למטה, עומד. הוא יושב. עמוס. יש לו את הארבע שעות שהוא בזה, ואז הוא יוצא מהחדר. אז כאילו, אני לא יודע כמה שיר, מתי שיר זה. כאילו, אבורס מגיע בערך באמצע הלילה, זה כזה 3-4, מגיע לשם וכזה פותח כמה ספרים, נרות, כזה, הוא סבבה שלו, זה שעה כשעות. טוב, אז אני... אז אתה שם קריאל, למטה? כן. אוקיי. אז אני קודם כל מתפרץ לדלת אחרי שהוא לא עונה. הדלת נעולה. היא לא עונה, אוקיי. את ה... נו, זה לוק. ארקן לוק, כן. אוקיי. מזל... אלפים והקסמים שלהם. טוב, אני מניח שאני ארד למטה פשוט... הדלת של הספרייה תהיה פתוחה, אברוס, כאילו. אוקיי, אז אני רואה אותך. או, הנה אתה! בוקר. בוקר? בוקר אתה אומר לי? כן. אוקיי. בוקר אתה אומר לי? אתה... מסבך אותי עם השטויות שלך? השדים שלך אמורים להתפרץ לי לחלומות? אוקיי, אני מבין שהיא הגיעה אליך. כן, ואני אשמח מאוד אם תיקח אותה בחזרה ביחד עם כל הצרות שלך. תקשיב, יש לי פתרון. יש לי פתרון. כל מה שאתה צריך זה... תראה, האמת שהפתרון כבר יסדר את עצמו, אבל האמת שאני צריך לבדוק משהו. אבל יש לי פתרון. יש לי קסם פרייבט סקטום, אני יכול להטיל את זה על 100 פיט, לדעתי. וזה... מה יעזור לי 100 פיט? אני חושב שתטיל את זה עליי. לא, זה אזור שאי אפשר להטיל עליך, אי אפשר להטיל דיוויניישן מג'יק. אוקיי, אז אם כך זה מסודר. עד שאתה תפתור את העניינים שלך עם השדים, אתה תפתור אותי מהשדה. תפתור גם אותי מהשדה, ככה ש... כן, כן. A win-win situation! בסדר, אני בדיוק בתהליכים שלי להיזכר איך עושים את זה, עבר קצת זמן. אתה יודע, יושב על הספרים. אוקיי, בכל מקרה אני... מעולה אם כך סיכמנו את זה. היא מוצרת לחדש, דרך אגב. מפתיע, היא לא אוהבת אותי.
אני לא יודע, אני... בכל מקרה, רצה, אני... מה היא ביקשה ממך? כן, אני מוסיף לך זה? את כל הפרטים של השיחה, כן. גני. טוב. מה אני יכול להציע לך? אמרתי שאלה, בוא נציע לך משהו נחמד, כך שיהיה לך בוקר טוב. אני שולף מהעתיק את ה... זה... הוא לא יודע פה. איפה זה? יש את הזה שיוצר משקאות. כן. אז עם זה, ואני אומר, אל גמדי. יש ביר, אז כאילו... ידיח שזה איזשהו זה. אוקיי, I'll take your L, then. Have fun. תודה, אולי זה יעזור לי להשכיח את היצור הזה. אין לו גם את זה. אתה אומר שזה ברמה של גולדסטאר, אם אנחנו משווים את זה לבירות השלנו. היי, אבל הלגמדי יש לו סטנדרטים משלו, אז... זה זה שאתה מוצא בבר פועלים, הכי זול שיש לגמדי? טוב, זה לא ברמה של הדרקון הירוק, אבל אני אקח את זה לבוקר. זה מה שאני יכול לתת באיזה... אני עובד, תקשיב, אני עובד על משהו... וואו, אתה תאהב את הרמה. משהו מדהים, מדהים, מדהים. נו, אוקיי. אני עובד על זה. שור, אוקיי. תראה לי את זה כשתסיים. וזה גם יגן עלינו ממנה, ככה שזה מולטי פרפס. אתה יודע. אתה יודע שההגנה הכי טובה היא התקפה? כן, אבל ההתקפה זה ללכת מחוץ לעיר, להשיג חבורת חיות. זה... אנחנו משלמים על זה, אבל... תראה, אנחנו צריכים להגן על העיר הזאת. אנחנו צריכים להתחיל לקדם את מה שקורה, אנחנו קודם כל צריכים להציל את שיר, ואז לבוא ולהתחיל לרוץ בדאנג'ן אוף דה מדנס. אתה אומר שאנחנו צריכים להתקדם במיין קווסט. הבנתי אותך. אני לא יודע מה זה מיין קוואסט שלך, אבל... או השרבוב מילים הזה שאני לא מכיר, אבל אם זה אומר המטרה שלשמה נזכרנו בראשית, אז כן. הבנתי. אוקיי, בסדר גמור. אוקיי, אז איפה החברים העצלנים שלנו? הבוקר מגיע. אני דופק עם הפטיש כזה למעלה כזה... האמת, אני לא מגיע למעלה, אני חושב. אני רואה, אתה עולה על השולחן כזה. כן, אני עולה על השולחן כזה. פוק פוק פוק! Rise and shine, everyone! It's a new day! אני מניח שאתה על הסלון? אה? לא רציתי שיש לנו ספרייה. לא, רגע. אנחנו לא יושבים עכשיו מול שולחן. כן, אני יודע שפגשתי אותך בספרייה, אבל... לא, כשהבאת לי טייל גם עדי, לא עברנו לסלון או משהו? אני יושב בספרייה. אוקיי. שור, אז... אני מניח שיש בספרייה הזאת שולחן, כי אתה יושב מול שולחן. אז אני עומד על השולחן ודופק, אני לא יודע, מי שלמעלה... השאלה אם יש למעלה מישהו. מי נמצא על הקומה למעלה, מה על הספרייה? האם זה החדר עם המקלחת הפעילה? אז זה החדר של שיר שהוא ריק עכשיו, כי שיר פשוט יושבת בחדר של דסטיני על השידה שקוראת ספר בלילה. כי היא לא מצליחה לישון, ודסטיני זה פתוח ומוגן. לא. פום! שיר עושה את זה כבר לדסטיני איזה שבוע שהיא הולכת לקרוא ספר בחדר שלה כשהיא נשארת רק כל הלילה, אז... אז אני מניחה שזה. אז רגע מהחוגר דופק על הדלק של שיר שהוא, על החדר של שיר שהוא ריק עכשיו. בסדר,
בסדר, דפיקות, מישהו ישמע את זה. רגנר, לא צריך באלימות. אני קמתי במצב רוח קרבי היום. אני מקווה שתסלחי לי. אולי תנצל את האנרגיות להחליף פנקקים. אולי תשתמשי בעזרה שלך? לא, האמת, אני לא אוכל שום דבר שהדבר הזה עושה. הוא לא מצליח להרים את המחווה, אז תכין אותה. אולי צריך להיכנס לתוך המחוות. אני מרמל ואני מתחיל לנסות להכין איזה משהו. אתה חושב שזה יעשה לו משהו? זה מאוד פשוט, הוא מכין את זה ככה בידיים. מחזים, אני אחרי, הוא לא, הוא לוקח... אתה שם לו גחלים בידיים והוא... האמת היא שהוא לא צריך להרים את המחוות, כאילו נגיד לשים את המחוות על האש ואז הוא פשוט הופך את זה עם הידיים, כי זה לא חם, לא חום, לא אכפת לו. טוב, דסטיני, מצאת... ויש לזה טעם של... זה של הרגש. אני פשוט זורק את הסכום... אני זורק את הסכום על השולחן. מה הסיפור עם כל השדים על הבוקר? הנה, דסטי, אני הבאתי, מצאתי להדליק אור של בוקר כשמתעוררים שזה לא יכאב. אני חושב מטילה גלום כזה על הספר שלה בזמן שהיא עדיין ממשיכה לקרוא ליד דסטיני בחושך. אור של בוקר. טוב, אז תקפים אותנו בלילה. נהדר. היא אמורה להיות באחד מהם נראה לי, בחדר שהיה... כן, כן, היא נכנסה לחדר שקיירו יצא ממנו או משהו. לא היה שיפט? רגע. אני חושב שזה היה איזה שיפט, לא משנה, עזוב. לא נורא עכשיו. עכשיו זה לא כואב בעיניים. למה אותי מתקש? כי עכשיו זה לא כואב בעיניים ואפשר לקום ולהתעורר בכיף. זה נחמד, את יכולה כזה להבהיר את זה לאט? היא מטילה על אותו ספר גם לייט? כן, זה טיפה נראה לי יותר אור עכשיו. משחקים עם ההגדרות בהירות. לא, בגדול, זה אמור להישאר דים לייט בגדול. כאילו קודם שעושים דיספל, זה פשוט, זה לייט שעושה רק דים לייט, כי הוא חוסם את כל הברייט, כי הוא מוריד את הברייט לדים. לא כתבת על גלום קונצנטריישן. בסדר, מה אכפת לך, נו? תן להם לפעול ביחד, זה יותר מצחיק. לא, לא יהיה דבר כזה. יותר טוב? או, זה בסדר, כן. אני לא יודעת איך לאזן את זה, אני יודעת מה אני אעשה, אני אקח מהאברוס ועושה לי את זה קבוע את החושך ואז אני אוסיף אור. תמה, את מבינה שזה 2,000 גולד? כן, אתה. 1,000 גולד. זה קנטריף. הפך לקוסם מסיבות במקום הזה. אני בדיוק הזכרת לי שיש לי משהו, אני יודעת מה אני אעשה. שיר מטילה גלום על הג'ם אוף ברייטנס שלה שהיא רוצה ממנו אור. יש לי את החפץ הזה מלא זמן וזה שימוש ראשון, אני אשלח לך אותו לצ'אט. מותר להטיל גלום על חפצים קסומים? זה לא משנה, זה יהיה לידו, זה לא באמת משנה המקום. אוקיי, ואז אפשר לשחק עם הבהירות להרחיק, לקרב את האור. כן, זהו. מדהים, מדהים, אפשר לשחק עם ההגדרת בהירות של המציאות. אוקיי,
בדיוק. נמצאת את הדימר שיר. ברכותיי. כן, דימר מאוד מאוד יקר. זה לאספנים. אוקיי. אז יאללה, אז אכלנו ארוחת בוקר. רגע, זה וונד שנטען, נכון? כן, הנה, בוא נעשה לנו קצת כיף. כולם התעוררו? שור. נראה לך שאני צריכה להעיר מישהו, דסטיני. לא, את רגנר. אולי את רגנר, סבבה. ושיר פשוט מוציאה את הוונד אוף פיירוטקניקס. למה רגנר, למה שמת רגנר, למה רודין, למה שמת למה רגנר, רגנר? האמת שאני שואל גם את עצמי למה, כן, זה גם הגיוני. דסני אמרה שצריך להעיר את רגנר. למה עשית את זה לעצמך? רגנר. טוב, שיר, מה היה לך בלילה? לא הצלחתי לישון, אז בספר שהבאת לי הגעתי לפרק 7, בדיוק הם דיברו על איך אפשר להשתמש במושבות גובלניות בשביל לייעל את תהליכים של גידול עצים. לא כל כך הבנתי, אבל זה מה שדיברו עליו. הבנתי, אוקיי, זה טכניקה קצת ישנה. כיום יותר משתמשים בטריאנטים. או בקובלטים, ירוקים. אבל זה עדיין עובד. למרות שגם יש בעיה עם קובלטים, כי לפעמים הם משתמשים בכל העץ. זה תלוי בבוס, כאילו. צריך להיות מאוד זהירים. גובלינים זה בדרך כלל אפשרות במובן. טוב, אז... דרך אגב, הלילה לא פועל לי כבר. הבנתי. גרייט! לילה לא פועל. את לא צריכה תמיד לישון, נכון? נכון. אוקיי, אבל אם את לא ישנה, את תהיה יותר מותשת. נכון. ערן... נכון. לא, אמרת שהיא לא יכולה, לא הצליחה לקבל לונגרס. כן, הלילה לא פעל. כן. זה לא נכון. Magic can solve everything. Magic... כן, אז כאילו אנחנו צריכים... שיר די רגילה ללא לישון. נכון, אבל אם אנחנו מחזיקים את זה לאורך זמן, זה בעיה. ואם זה... טוב, היום אנחנו מנסים לפתור את זה, אבל אם זה אנחנו לא מצליחים לפתור את זה, צריך לדבר על מה אפשר לעשות כדי לעזור לה. אני רואה שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, זה שנכין מלאי. של יהלומים ורגנר יעזור לה בבוקר. אפשרות שנייה, יש חפץ קסום שראינו את העתק המזויף שלו לא מזמן, שיש לו אולי אפשרות לעשות את זה, וכאילו אותו קסם שעוזר. אני מדבר על השרשרת שברח לי השם שלה שכאילו עשיתי נבע. Necklace of Prayer Beans. בול. אז אתה אומר, במקום לטפל בבעיה, בוא נדחה אותה ונקנה חפץ כסף. אני בעד לטפל בבעיה, אל תבין, אני רוצה... אמרתי, אם אנחנו לא מצליחים לטפל בבעיה היום, אז בוא נדחה, אז זה האפשרות שלי לדחות אותה. זה האפשרויות שלי לדחות אותה ולרוץ קצת, להתקדם במבוך, כי מרגיש לי שאנחנו... יש לי אנחנו קצת תקועים עם זה. ואני רוצה, אני חושב ששווה לנו להתקדם ולהיות, כאילו, יש לנו הרבה בעיות. המבוך היא הבעיה המרכזית, ואם המקום הזה יקרוס, הבעיה האחרת שלי גם תתקוף אותנו. כי אם העיר תקרוס, אז גם
אז ההגנות שלנו גם יקריסו. לכן אני קצת רוצה שנדחוף ונבין מה המקור לרעידות אדמה האלה. חבל שאין שום לחש קסום שאפשר להיכנס איתו לחלומות כמו המכונה הגדולה. אני חושב שעבדתי על הקסם הזה. ערן, תזכר לי, המכונה... נכשלה בגלגול לדעת שזה דבר כזה קיים. המכונה אמרנו שהיא גדולה מספיק לפורטבול הולר, אבל אם לא היה בו את המגירות, נכון? אם אני זוכר, נכון? אנחנו צריכים לרוקן אותו לחלוטין, זה בעייתי. לא זה. תראו, אני אומר, אני חושב, בהערכה גסה שלי, תנו לי גם את הערכות שלכם, לדעתי ב-15 יום, אם אנחנו רצים, אנחנו מגיעים ללפחות 21-22. כן, אני מניח, אם אנחנו רוצים וישר יורדים למטה בהם. לא, חוקרים בהבנתיות, אבל לא עכשיו דרילינג לכל קומה. כאילו מפנים את הדרך, מוודאים שהכל בסדר. ברמה הכללית לא עכשיו ממש חופרים, אנחנו יכולים גם להתקדם יותר. קוב, אם אנחנו רואים משהו מעניין זה יותר, בגלל זה אמרתי 15. אם אנחנו ממש רצים לדעתי בשבוע, אנחנו כבר יכולים להגיע ל-21. אבל אם אנחנו פחות רצים, אז נגיד יומיים, שלוש למקום, זה יחד עם חקירה יחסית מסיבית. וזה יכול לתת לנו להתקדם ולהבין איפה. אנחנו 15 יום זה... ריינר, כמה עולה הקסם שלך שעוזר לשיר? איזה מהם? גרייטר אסטור. גרייטר, אני אגיד לך. פלס... גרייטס... הנה, גרייטר רסטוריישן... 100 גולד פיס. אוקיי, אז... יהלום ששווה 100. אוקיי. כן, בגלל זה, אז שתי אפשרויות, אם אנחנו עכשיו לוקחים אספקה ל-15 יום, שאנחנו מקציבים רק לזה, אנחנו מקציבים רק לזה ל-15 יום, ומנסים לרוץ ברמה סבירה של יומיים, שלוש לקומה, כדי לחקור, אבל לא עכשיו להיות אקסטרים בזה. לדעתי אנחנו יכולים להתקדם מאוד, ולדעתי אולי גם זה ייתן לנו קצת תמונה יותר טובה על איך אנחנו יכולים לעצור את הרעידת אדמה שיכולה להקריס את המקום הזה. שאנחנו די, שזה כאילו די חשוב, וזה יעזור לנו לשאר הדברים שאנחנו רוצים. אני, אם האזור יקרוס, אני לא יכול לגלות מה שאני רוצה. כאילו, איפה המנייק הופיע? ואני אומר מנייק כמובן, אבל אני מתכוון לסקולקינג. אז בוא נרד מהר, ננסה, אולי נמצא כמה דברים חדשים שיעזרו לחזק טיפה, ונחזור להרביץ בתחת של היצור. אתה אומרת לוותר על לחזור ליצור כרגע? כן, בינתיים נרד, נמשיך לרדת. ערן, יש לי את הקומה מתחת למיינד פליירס בכלל מוכנה? כן, יופי. אפשר לרדת. אגב, שיר, רק לפני שאנחנו עובדים, אני רוצה להגיד לך ששמעתי שיותר מדי הסנפה של האבק יהלומים יכול לגרום לפגיעה מוחית, אז... אתה לא הולכת להסניף את זה, אתה הולך להתחיל עליה לחשים. אוקיי, אני לא הייתי בטוח, אני מה שאת רוצה לעשות, אני רק מזהיר. למה שמישהו יעשה את זה? אני לא יודע, שמעתי שאנשים עושים את זה, זה הכל, רציתי להזהיר אותך. טוב, בואו נמשיך. טוב, אז... שנייה, רגע, קודם כל... אז רגנר, אז כמה הפקת יהלומים אתה צריך? בשווי 100 גולד, 120 אם בא לכם להשאיר טיפ נדיב לכנסייה של מורדים. כמה נשאר לך?
כמה נשאר לי? רגע אחד. לא, אבל אל תחשיבו קצמים של... אנחנו צריכים לפחות שתי רווייבל? כן, זה למה כמה נשאר לו, ואם שנוודא שלפחות יש לו 2500 של יהלומים אצלו. 2500 נשמע סביר. רגע, משום מה... אתה מגיב מאוד לאט, נראה אני צריך לעשות ריסטר. אני מזכיר לכם שיש לנו עוד יהלום באלף, בגור. בלי קשר, בתור קונטינג'נסי למקרה חירום. לא, אבל אני רוצה לקנות אספקה מיועדת לזה. זה מה שאני רוצה, אני רוצה אספקה מיועדת לזה. זה או זה, או את ה-Necklace of Prayerby. ידעתם ש... זה שתי הדברים. תגידו, ידעתם שהחברושים מתנהגים מאוד מוזר במשל באמצע הלילה? במיוחד ליד עזרה? את צריכה לאמץ תחביב חדש. טוב, יש לי רק שני יהלומים בשווי 100 כל אחד, ברמה העקרונית אני יכול להמיר יהלום אחד, אבל זה לריווייבל נראה לי. אנחנו נקנה לך עוד יהלומים ב-2500. שור, וכמו שאמרתי, אם אתם רוצים להשאיר טיפ לכנסייה של מורדין, אז תרגיש חופשי, כן? אתה מקבל חלק מהתשלום. באופן כללי. כן, אבל אני רק אומר, זה עדיין עוזר לכם, אז אם את בא לכם להרגיש קצת יותר נדיבים, זה לא חטא השיר. בינתיים לאף אחד כאן אין באמת זהב, זה הזהב של כולנו. אוקיי, כן, בסדר, אם אנחנו ניתקל במישהו מאוד בעייתי, אז יכול להיות שאנחנו נשתמש בזה, אבל... יכול להיות שניקח, בואו נעצור לרגע, נלך לאחור, נחכה איזה יום, ננוח, נחשוב על זה טוב טוב, נשתה שיקוי ונמשיך. נשתה שיקוי. טוב, אני עושה ריסט רגע לדפדפה, נראה לי הוא עדיין מגיב לאט מה... מבחינת הילים בינתיים, זה בסדר. כאילו, אפשר לשרוד לו על מקס HP. יאללה, אנחנו הולכים לקנות יעלומים... הקרקטר רסטוריישן אבל מחזיר לך את הזה, לא? את האקזוסטשן, הוא מחזיר לי את האקזוסטשן ואת המקס HP. לא, הוא מחזיר לך את החיים. גם את המקס HP, לא את הקורנט. הוא יחזיר את המקס, לא את הקורנט. פה ערן כבר אמר שהוא מחזיר את המקס. הוא לא אמר שום דבר על הקורנט, אז אני מניח שהוא לא מחזיר קורנט. אני מניח. זה אומר שאתה כאילו לא מתרפא גם. במהלך הזה. כן, במהלך הלילה אין לשיר איך להתרפא. יש לה שלוש hits dice שנשארו, אז אפשר אולי להשתמש בהן לרפא את מה שנשאר. טוב, בשביל לטפל בזה... יש לנו שתי דרכים. Amulet of the Drunkard. כמה כאלה? זה האמת שימושי. במיוחד עם האלכמי ג'אג. כן. אני לא אגיד שקר, זה כן, זה שיטה. לא חשבתי עליה, אבל... good job. זה שיטה אחת. 15 ימים Amulet of the Drunkard. זה ש... כאילו... טוב, זה... אז כאילו... רגנר לא מחזיק יותר מדי צמי ריפוי, אבל הוא כן מחזיק, אבל דסטיני כן יכולה לרפא. Don't tell you all to cleric. אני אומר, אוקיי, הרעיון הכללי שיש לי זה beacon of hope על שיר, ואז להתחיל לרפות אותה. זה אמור לחסות, לא מעט. Amulet of the Drunkard זה uncommon A. איפה זה נמצא uncommon A? אבל גם דסטיני יכולה לבוא ולעשות פאמפינג לתוך שיר ולהרים אותה כמה שהיא צריכה, ואנחנו פשוט צריכים לדאוג שיהיה לנו משאבים להחזיר את שיר אם היא צריכה. 80. אם כולנו מחפשים, יש לנו סיכוי סביר ממוצע למצוא היום Amulet of the Drunkard כדי לא... שאלה אם לא עדיף שנמצא משהו ש... כמה ה-Necklace of Prayerby יקר? אני בטוח שמאוד, אבל... מאוד מאוד. אבל זה יהיה לנו מאוד שימושי. נקלס. זה יחסוך לרגנר קסם. זה חשוב. כן. כן. נכון? כן. ערן, אתה... שנייה, לא.
זה הביד הרביעי. נקס אוף פייר ביד זה רר סי, 18,200. רר בי או בסי אמרתי? סי. כן, זה 200 למציאה. אנחנו יכולים לשלב למישהו שיחפש, והוא ימצא לנו את זה אולי בעשרה ימים. אלא אם כן אפשר לשלם לכמה שיחפשו למקביל על כל דמות כדי להוריד את זמן החיפוש. מגלגל בשם... סבבה, אז אפשר לשלם לארבעה שיחפשו אחד בשם... אוקיי, אז אתם רוצים שנעשה שילוב של התוכניות? כלומר, תוך בזמן שאנחנו משלמים לאנשים לעשרה ימים לחפש? אנחנו נרד למטה ונעשה לעשרה... נעשה הספקה לעשרה ימים? טיפה יותר, כדי שיהיה לנו... היינו כבר ב-2500, זה בסדר, יש לנו את הזהב. שחר מוסיף לך 2500 זהב של אבקת יהלומים. 2500 זהב. לא, 2500 זהב. אולד וורף, דיימנד. רגע, שנייה. זה הרבה. רגע, זה 10% מצטבר? זה אומר כאילו אחרי 10% זה 10% מהמחיר החידש? זה 40% מצטבר, באמת. זהו. טוב, לא, אבל נגיד לך... אחד יחפש. אחד יחפש, 10 ימים, 10 ימים זה סביר. אני אעקוב, כי יש לי כבר את המעקב על זה. הפקודה פה היא... תראה. 10 ימים. אני השתמשתי בהרבה מאוד בוטים שונים לגלגולי קוביות, ואני מתבלבל. אנחנו צריכים 200. יש לנו 23. יופי. ננוח לפחות שעה לפני שאני אשתמש בשאר ההיטס דייס שלי. דרך אגב, אם שיר בחורה חזקה, זה אומר שלא כל לילה בהכרח נצטרך לתת לשיר את הגרייטר. כן, אבל אני אשמח לגרייטר עכשיו כדי לבטל את האחד שיש לי, מר רגנר. כן. רגנר? גרייטר בבקשה, אם אפשר. בבקשה. גרייטר וננוח שעה. אין בעיות. זה אומר שגם הידאי לא חוזר לך, וואו. נכון. יש לך יכולות של פעם בלונג רס? כן, ההילינג הנד והרדיאנט סול. בשניהם השתמשתי כדי לרפא אחרים וכדי לעשות יותר נזק. נייס. אמר שאין לנו פגישה אליהם. גרייט. טוב, שני המשחק, רגע, אני עכשיו מעלה אותו, אבל בינתיים תעשה את האפקט. סבבה, אני מתייחס לזה כאילו, ירד האקזוסטשן של שיר, ושורט רסט, ונגלגל את ההיט דייס. רול. מקס HP, 100 מתוך 100. נייס. אין כמו לטפל בתסמינים כשיש בעיה ולהתעלם ממנו. אנחנו בקרן של זמן מבחינת המבוך, אנחנו אין לנו משהו, אנחנו לא יכולים לעשות משהו אחר באמת. ניסינו. יפ. רגע, אני רק אשאל אותנו מראש, אנט קרוסבור פלוס 1 ולשילד פלוס 2, אנחנו רוצים לשלם למישהו שימשיך בחיפוש? יש לנו כסף להכל? אנחנו עכשיו עם 47 אלה. יש לנו מספיק. צריך לרוקן אותנו לגמרי. שאלה אם אתם רוצים או לא, כאילו השילד פלוס 2 הוא כבר... 1, 2, הוא בערך
בערך 30 ומשהו אחוז כבר נעשה. קרוב ל-30 ו-20 ומשהו. אוקיי, והקרוסבו פלוס אחד זה גם אתה רוצה? לא עשינו כלום, אתה רצית ששיר תקנה. נכון, כי אין לה כלום זה. בלי קסם. תמיד, רגנר תמיד יכול להפוך את הקרוסבו של שיר לפלוס אחד עם היכולות שלו, אם הוא רוצה, אז... רגנר, אם זה אפשרות? להפוך את הקרוסבו של פלוס אחד, זה אומר שלא יהיה לי אז וורהמר פלוס אחד, אבל אני יכול לעשות את זה, אבל... אני לא יודע אם היום, כי בדרך כלל אני ישר על הבוקר עושה את זה על השקרים שלי. בסדר, לא היום. אבל כן. אנחנו לא מצפים שיפגעו בשיר עם פיבל מיינד עכשיו. אוקיי. זה עניין של רגישות לפיבל מיינד, ובנוסף, רוצים שהיא תעשה משהו נגד אויבים, שיכולים להטיל פיבל מיינד. הבנתי. אז אני בינתיים מוחק, אנחנו לא מחפשים הסטיינד קרוס, בואו אני מוחק. לא. אבל השילד נמשיך. יופי, את השילד נמשיך עם... אז אנחנו גם משלמים למישהו שימשיך לחפש לנו את השילד, רן, אז אני אז אני אוסיף, אני גם אגלגל לזה. אנחנו בין פעם אחרונה היינו על 45 מתוך 180. טוב. רגע, אז אמרנו 2500 ועכשיו פחות 100, נכון? נכון. סבבה. ואתה השתמשת בספלסלוט. אוקיי, אין לנו בינתיים שום דבר אחר. רוב הזמן לא נצטרך לשלם כי שיר תגלגל את זה עם פלוס רציני, שגם אם אחד טבעי יכולה לעבור את זה. את הראשון לפחות. כן. כאילו זה בערך פעם ביומיים. במקרה הכי גרוע פעם המקרים ביומיים. המקרים הגרועים בדרך כלל כנראה זה קצת יותר. פעם בשלושה ימים. הכי סביר שהיא תיכשל ב-DC 25, וזה פעם ביום אחד, זה 10 שנים. סבבה, אבל בוא אנחנו לוקחים את הכי גרוע. כן, זה סביר שזה פעם בארבעה ימים נצטרך. נכון, אבל אנחנו לוקחים את המקרים הכי גרועים שהיא נכשלת כל לילה. נרצה את כל המחשבים של שיר, אנחנו נשתמש בשבילו בשיקוי לפני. כן. אבל תחשבו איזה יופי, ככה הליץ' לא יכול לבוא לדבר עם שיר. נכון, אני גם ככה, אני כאילו כל יום צריך להכין קסם רמה 4 בשביל לעשות את הפרייבט סקט. כאילו... כזה בשביל ליץ', למה יומנויד לא ישן? למה איש לא מגשת? יש עליהם מיינד בלנק טבעי? מה קורה כאן? What the fuck is she? טוב, אז יאללה. האמת שיש שני מצבים, זה גם זה או שאתה וורלוק, יש וורלוק שלא ישן. כן. מה? לא, אמרתי לעבור. אני לא חושב שאין מודעות לזה שהליץ מבקר. גם לא יוצא לעברוס. כן, אין שום ידע. לא חסר פה איזה יצור מתחתי גדול שעוקב אחרי רגע. עברוס אמר שהיא ביקרה, לא, עברוס אמר שהיא ביקרה אצלו. אבל זה אני די בטוח. עברוס כן אמר שהיא ביקרה, וכן היא מציקה לו, אבל... נראה לי שזה יסתיים. לא חסר פה באמת יצור מתחתי גדול שעוקב אחרי רגנר בני אדם? האמת שכן, יש לי צלם. סם סלש רקס. רגע, אנחנו צריכים לדבר עם ה... מי? בוא נשאל את ה... קוראים לבוסים של המקום. אתה רוצה עם לשיר ויקלבר? כן, הם. אנחנו בירן בדיוק שם אותנו במפה לידם. או, הוא שם אותנו, אנחנו קדים פעמיים. הלילה הזה? לא משנה, אתה מחקת אותנו האחרים. נראה לי. לא מחק, אנחנו מופיעים פה פעמיים. כן, בואו נלך לדבר איתנו. כן, בואו נראה מה השתנה. כמה ימים אנחנו כבר בחוץ? שעה, ארבעה? או משהו כזה. בואו נלך. טוק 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 טוק
לשיר ויאבל קאם. זה ככה יופי עם היד, ועושה עם הדלת, והיא מצביעה לדלת. לא, היא מנסה לסמן לו את הדלת. שיר, טאנקס! או, תודה לך. עכשיו הוא מבין אותה פתאום. היה חסר לנו את הלחש. כן, אבל זה חסר את הלחש כדי לדבר גיף, ואתה יודע, זה לוקח, זה לוקח מלא זמן ללמוד שפות. תאמין לי, אני יודעת, 4. זה מאוד שימושי לדעת שפות, ככה אתה יכול לדעת מה מי שלא מדבר, מה מי שמדבר בשפות אחרות חושב. רוצים לדעת מניין הגס שלי? אם אתה תלמד את השפה של המאנפלייר, תוכל לדעת מה הם מתכננים. טוב, בוא ניכנס. כן, אתה צריך לדבר איתם בתוך הראש שלהם, זה מוזר, אבל אתה, אם תצליח, אתה תוכל לדעת מה הם רוצים, ואז לדעת איך לי. אוקיי, בוא ניכנס ונדבר איתן. זה מוזר לראות עם מחשב שפועל. אני אשקיע כמה שעות בליל. לצורך נוחות, שיר תדליק את האור. טוב, הייתי צריך שנייה לצאת ולהתכנס את היד שלי שהוא זורם לדבר הזה. זמן שכולם מגיעים שיר לשלם לשיר ויאבל קר פה, במבנה. הקוסם שלנו רוצה לדבר איתם לפני שנרד למטה. אני פשוט רוצה שתדברי איתה, תשאלי אותה את השינוי מצב בקומה, בלה בלה בלה. נודיע שאנחנו יורדים, נודיע שאנחנו יורדים. אנחנו פשוט רוצים, את יודעת איך זה, זה נחמדות בין שני גופים שעובדים בשיתוף פעולה הפחות או יותר. לספר אחד לשני מה שעוברים פה דרך ולדעת מה קורה פה, ונראה אם שיתוף, אם צריך עזרה פה לא. האזור של הקצינים, את מדברת על החדר הגדול, כן? כן, אתה רוצה לדלג על זה ועל הכל. זה מאסטר אוף סטלף. נעלם כל הזמן. איפה אני? רגע, למה אני... הוא כל כך טוב בסטלף שהוא אפילו לא מוצא את עצמו. לא, אני רואה את עצמי עומד באמצע... מקום אחר פה, באמצע הקיר בו, בפה, אני כזה... אני, מה אני? שיר, באנו
לדבר איתכם לפני שאנחנו ממשיכים למטה. מה המצב פה פחות או יותר? כן, היא די פחדנית. תזרקו עליה קרינה מסלסטיה והיא בורחת. אוקיי. תראי את הקסם הנכון פשוט, כאילו אתם לא קוסמים או משהו חלקכם? יש לך משהו שווה להביא לנו כדי שנטפל בה? יש לכם משהו להציע לנו בתור תשלום בשביל להיפטר ממנה? We don't work for free, but we will take some good stuff. נחזור מפה דרככם למעלה, או לא דרככם, אבל אנחנו נבוא לשאול אתכם בעתיד, לראות אם יש לכם הצעה מפתה. להגיד משהו? לא, רק רציתי, את עולה, איפה הם אמרו ערן שהיא תקוע להם? אוקיי, ולמה אכפת להם מהאזור הזה? כי הם רוצים להשתלט על כל... כן, אבל זה האזור של המצליפים, למה שהם ילכו לאזור שלהם? חיסלנו את המצליפים, אנחנו בשבילם. אנחנו הרגנו את כל המצליפים בשבילם. כן. זאת לשיר שבדקנו מולה, נכון? אנחנו זה... אנחנו יודעים איך קוראים לקומה הזאת? סורי. דק. שמונה, תשע, 23, לא. שם טוב, אני חושב את זה שזה 16-17, אבל לא יודעת 18 זה כמה ממש. אחלה! לא היום. לא היום, אולי בעתיד. יום יבוא. למה לא? דרך אגב, כאילו לא חשבתם להגיע גם ל-18? נראה לי אנחנו יכולים עכשיו להיפטר די בקלות מהתולעת, לא נלחמנו איתה... לא, התולעת הזאת היא נוראית ואנחנו לא נעשה את זה. הבעיה שלנו היא שהתולעת הזאת בורחת מאיתנו כשאנחנו נלחמים בה וקשה לעקוב אחריה.
היא עכשיו אבל בחדר, או משהו, או באזור שלה. לא בחדר, היא בצער. בגדול אנחנו צריכים לתקוע אותה איכשהו עם סלו ועם טש המיינד וויפ למספיק זמן כדי להרוג אותה במקום. הסיבה היחידה שלא הרגנו אותה זה כי היא ברחה לנו, כי יצרנו לה מלכודת, היא נכנסה למלכודת, קנתה שזה מלכודת, ברחה מהמלכודת. יפ. אז צריך תוכנית... כן, הדרך הכי פשוטה להיפטר ממנה תהיה כנראה מקודה. כי ראינו שוול אוף פורס עובד נגדה, ככה החזיקו אותה לקרות במקום. זו האפשרות שלך תפעל, ואנחנו כבר נקבל חשבון על זה. אם ימצאו מה הם רוצים לשלם. בדיוק, למה לעשות עבודה חינם? אוקיי. שור. אנחנו לא, אנחנו פול ניוטרל, אנחנו לא דגודן אנד צ'ירי גייז, והגודן צ'ירי גייז לא היו עוזרים לגנטיקאי כנראה. אבל היי, הצלנו מלא אנשים, so you know. כן, חשבתי שכבר תשים אותנו למטה, שנזיז את הדמויות שלנו למטה. למטה זה מולה כאילו? כן. עד שהדמות שלך פתאום, עד שהמסך שלך יתאר אותו. כן, אבל הכל שחור. כנראה עדיין... לא, זה ציים לי טוב. אוקיי, הנה זה עכשיו. עכשיו בצאתי. גמד, מיד הולכת אליו. כן, אני מחכה שתעביר אותי. לא, אתה צריך להזיז את הדמות. צריך לקרוא את עצמך עד שאתה מגיע לקצה ואז... תשתמש בחצים, שמאלה, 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 הבנתי, הבנתי, אוקיי. אוקיי. הנה רגנר. האור על שיר, כן, לייט. החליטה שהיא רוצה שזה יראה יפה יותר עם צבע. Darkness creature. הטוקנים שינית פיקייה שוב?
אוי ואבוי. טוב, שיר מזמן את מלודי בתור גלאי דברים בלתי נראה. שזה גזעני, אני לא יכול להתווכח עם זה. זה לא גזעני, זה אמיתי. Just because I'm a dwarf, you think I know it in tunnels? Because you would probably be calling. כן, סיפרנו שאתה גר בתוך הר, רגנר. אתה גר בתוך הר. זה לא חלק מהחשורה שלכם. אמרת שאתה גר באר. פיין, זה נכון, אבל אתם לא צריכים למרוח לי איזה מול הפנים, נכון? מה, זה לא מה שאתה אוהב? בתוך הר? ברור שכן. למה אתה כואב? פשוט בגלל שאתם מניחים הנחות על רקע של הגזע שלי. אבל כן, אני עוד מבין. והכיוון שצריך ללכת זה הכיוון הזה. ואני פשוט... מצביע צפונה או דרומה? רגע, אנחנו עושים את שיטת להיצמד לשמאל או מה? אר, אתה לא יודע לאן אנחנו רוצים ללכת, כמובן, לאן אנחנו רוצים ללכת. אנחנו רוצים למצוא את היציאה. את הקומה למטה. Do we know? את הקומה למטה? ערן. כן. אני מפעיל את חושי הגמד שלי, ואני מנסה לבנך מה המנהרה שיורדת למטה. אתה רואה אותו כזה בא, נצמד לבלט, לקיר כזה. נצמד לקיר, מלקק אותו כזה. אז כזה, מפורר אותו קצת. יש לנו שיר לייט, אני מזכיר. אני לא רואה שום אזור כזה. אני רוצה לדעת איזה אזור יותר נמוך. אין לו מעברי אוויר, גם מה זה? אוקיי, כרגע אני טענתי את הדף מחדש, אבל אני עדיין רואה את המפה הקודמת שהיינו בה ומסך של גיים פאוז. אהה, ואתם סתם אמרתם לי לטעון את הדף מחדש. זה היה מסיבות אחרות, אבל סבבה. אוקיי. אני אומר שנלך מכאן, ואני אלך לכיוון רנדומלי ברגע שהמשחק יפסיק להיות פאוז. אוקיי. האם הרצפה נקייה? היא לא נקייה במובן של ג'לי. היא לא מבריקה. היא לא עברה פוליש הרגע. אתה
טוב, אז רגנר, מה הסיכוי שאנחנו יכולים לפנות את המחסום הזה? אני בוחן את זה, אבל נראה לי שזה אבנים גדולות, לא? בעיני הגמד, חכה רגע, אתה רוצה פיצ'ר? אני אמצא לך פיצ'ר. רגע, אתה רוצה לומר לי שאתה בוחן אבנים בצורה גמדית, ואמרת שזה גזעני לומר שאתה צריך להבין בזה? זה ברור. דרך אגב, שאלה, האם הרצפה היא בעיצוב גמדי כלשהו? חכה רגע, אני אמצא את זה. זה רגנר ידע. זה רגנר יכול לדעת את זה. זה אוריג'ן, אוקיי, זה קשור לאוריג'ן. אני שואל את רגנר. רגנר יכול לדעת באיזה סטייל זה. זהו, אני שואל את זה כאילו אולי רגנר יכול לדעת. אני שואל את זה בכל רם גם. כאילו, רגנר, מה אתה חושב על הארכיטקטורה פה? האם זה נראה לך גמדי? אתה ארכיאולוג? אתה יודע. יש לך שני פיצ'רים לזה. שור, האמת שכן. זה קורה? אל תשכח שזה דאבל פרופישנסי להיסטורי. יש לך אקספרטיז. אוקיי, אז... רגע, אז שנייה, היסטורי... ואז פשוט להוסיף את ה... עוד פעם... אוקיי, זה היסטורי? זה חייב להיות. והפרופישנסי זה פלוס 4, אז... אם זה כפול, אז אמור להיות 19. הבנתי. אוקיי, אבל זה גם עוזר לדעת שזה הבייסיק סטאפ, זאת אומרת שזה חבר'ה שהם בייסיק. אני רואה כזה, אני כזה מדמיין את ריגנר כזה מרחח, העריכים האלה מריחים לי פשוטים מאוד. מאוד בייסיק. בייסיק טייל. כן, אלה עריכים גנריים. הם היו בשימוש פופולרי בעיקר ב... בשנות המאה השישים. ממש, בדוורף דיפו. בדוורף דיפו. תשמע, אני מדמיין גולד דיפו, אבל... גולד דיפו גם טוב. אמרתי כבר שאתם גזענים, מה שלא אמרתי. אז רגנר, אז כמה עבודה צריך בשביל לעבור את המחסום הבנים הזה? די הרבה, לפי הערכתי המקצועית. טוב, אז זה לא הכיוון, נמשיכים הלאה. הלאה. אני רגע, אני אחפש פה מעברים סודיים. אני אגלגל אינבסטיגציון. אני אשים את המשקף. והמשקף זה באלט או ב... זה אלט או קונטרול? אלט, נכון? או אנחנו בתוך הקירות? אני לא רואה שום דבר סוד. רגע, ויש כאן דלת, אבל... אני מאזין לדלת. טקטיקת הדלת הסטנדרטית. כן. אוקיי, אני פותח את הדלת. כמו שחשבתי. זו דלת. שיר עושה פלאשינג עם הלייטס, רק כדי לוודא שאין שום דבר מיוחד שצריך לראות. תסתכל רגע על המפה. פום, פום. לראות אם יש משהו שאנחנו רוצים לזהות בצבע, כי אנחנו עם דארק ויז'ן, בלק אנד ווייט, חוץ מעזרה. כאילו, לא, היא עכשיו קיפתה אותו לפני שנכנסנו בדלת.
טוב, אני אחפש עוד פעם. Something here is fishy. אני רואה עוד דלת, חברים. Something here is fishy. אני רואה עוד דלת. סגור. קושס. אחלה. טוב. דלת או שמאל? להסתכל שמאלה, מה אומרים? בוא נסתכל כאן. על הדלת. על הדלת, אוקיי. רגע, איפה מלודי? הנה מלודי. מלודי היא הגלאי של הדארק ויז'ן שלנו. אוקיי, מה אנחנו רואים כאן? אתה, אני רוצה... כאן הרפל? אתה רוצה להסתיר את הגריד הזה או... הגריד של האזור. כן, יש שתי גרידים של אפקט. אם אנחנו מצביעים על זה בעיר, אנחנו אמורים לראות את האפקט, נכון? כי אם אנחנו אמורים זה בסדר, אז לא, לא, זה סבבה, עדיף שיהיה את הגריד, ערן. אם אנחנו אמורים לראות, עדיף שיהיה. זה לא משנה. אוקיי, עזוב. זה לא משנה. זה very spook. פסל של צל ואישה. לצל יש חברה. סיים, סיים, סיים. סיים, סיים, קודם. לצל יש חברה. Just saying. אז יכול להיות שזו חברה של צל. אוקיי. רגנר? אני רוצה לחפש משהו בלתי נראה. מלודי, תשאיר לה... התחל על מתים? שיר אומר, מבקש ממלודי לשיר, כדי שהיא תמצא אם יש משהו בלתי נראה פה של התשובה. שור, אני... אוקיי, קודם, אני חקר את זה. דסטיני? אוקיי, יאללה. דעתך על על מתים? אני אלך לדבר עם הבחור? למה אתה אומר על מתים? שלדים זה לא על מתים. שלדים? זה גופות. נכון, אבל הם על מתים. דסטיני? זה מה שתמיד קורה בדארק סול, אבל I'm not... אני משתמשת ב... הסנס איבל הגוד הזה? כן. דיוויין סנס, אפיק. סיים שיט. אני מספרת לכם, לא מרגישה שום דבר, כנראה סתם מתים. אוקיי. Well. טוב. We go.
אוקיי. שיר, עדיין יש לך טנקס? עבר שעה או לא עבר? מי שדיברנו עם הגנטיקאים. כן, דיברנו לפני רגע עם הגנטיקאים, היום עברה שעה או לא. לשיר, עבר שעה מה שדיברנו עם לשיר? יופי. זה של איך עדיין טנק. היי חבר, מה קורה? ושיר נכנסת לעשן. אתה מדבר? טוב, בוא נבדוק אם הוא חי בכלל, ושיר כזה עושה לו פוקינג על הכתף. אתם רוצים לתת לי 10 דקות לדיטקט? כן, מישהו רוצה את הגלימה, באתי לשאול אם מישהו רוצה את הגלימה, אז קח אותה, ושהוא פשוט תופס את הגלימה ומוסרת אותה לכיוון אברוס. אולי לפני זה, אתה רוצה שאני אבדוק אותה? אתה רוצה שניקח, אני כאילו לא רוצה שנבזבז את הטנקס, אז בוא נתקדם עוד קצת, עד שנגיע לשעה, ואז נעשה את החקירות. בסדר? שור. סבבה, אז רן, איך אני קורא לגלימה הזאת? גלימה מ... איזה מספר חדר? אוקיי. כן, אברוס, אתה רואה משהו מעניין על הפסל או מאחוריו? אתה רוצה לבדוק לנו אותו כמו שאתה בודק תמיד? כן, אני אסתכל. סיקרט בטן, סיקרט קומפרטמנט. אולסו לא סיקרט סטאפ. סיקרט סטאפ. אני מזהה את הדמות הזאת, זו דמות היסטורית. Yeah. Huh? I did a mistake cuz I updated my religion. No proficient. No, I took proficiency in religion. skill expert. No, I'm not expert on it. Skill is this or this over to me? אה, זו האלה של דסטיני. לא, זאת לא. זה לא? מה פתאום? שלי זאת מיסטרה. אבל אם אתה אומר מיסטרה הפוך, זה יוצא... איס... לא טעו. ארצים. ארצים זה לא שם. לא. חשבתי שזה יעבוד. אולי דארק מיסטרה יעבוד? אבל זה כבר לא אותו דבר. לא, זה לא עובד. טוב. אז אולי יש פה קסם. אני אעשה אידנטיפיי על הפסל. אני... אם תיתנו לי 10 דקות. שוב, זה... אני לא רוצה לבזבז את החצי שעה הזאת, אתה מבין? רד, 10 דקות זה לא חצי שעה. לא, אבל יש לנו חצי שעה. הבנתי. כן, אז אנחנו עושים אינדנטיפיי רק אם זה לחש. רגיל. לא הבנתי. אם אתה רוצה להשתמש, אם אתה רוצה להשתמש באנרגיה שלך, אתה יכול, זה לא זמן לתקסים. פיין, אני אבזבז לחש רמה אחת בשביל האינדנטיפיי. על הפסל. יש! זה בדיוק מה שרציתי לגלגל. זה בסדר. דסטיני קרובה, נכון? לא מספיק.
אוקיי. כמה נזק אמרנו? 3? 3 נקרותי. אוקיי. טוב, אז... זה נראה לי פסל מרושע. לצד האפל של אלת הכסף. זה הגיוני. כן. וזהו, אני... לא יכולתי יותר לגעת בפסל הזה, אז... בסדר, זה נגיעה אחת לה לקסם. זה נגיעה אחת לקסם. זה שזה... גם אם תמוץ מלהטיל את הקסם, אתה עדיין תדע מה היה, רק שיהיה מת. נהדר. לא יודע, רן, זה עבד הקטע הזה, או שאני צריך לגעת במשך דקה? כן, טוב. זה אבל לא נתן לי להשאיר את היד, הקסם פשוט מנע את זה ממני. שיר. זה לא נגיע בסוף הלחש? לא, אצל הרן זה נגיע לאורך כל הלחש. אוקיי. טוב, אז אנחנו יודעים שזה פשוט... טוב, אז בואו נמשיך. יאללה. קדימה. רגע, הדלת הזו היא לא יותר רחוקה מהדלת הקרובה? למטה או למעלה? לא אמרנו של... אנחנו נצמדים לאיזשהו כיוון? כן, רגע, אתה רוצה להיצמד לצד שמאל, או שאתה רוצה עכשיו לשנות צדדים כל הזמן? יש לי תחושה שצריך את הדלת הזאת. טוב, אני מדליק את האור אם זה המצב. אוקיי, תקשיבו, הפסל נראה לי זז. אני יכולה להישבע שראיתי אותו זז. את נשמעת כמו סיפורים של כהנים. בלי להעליב אותו, בלי להעליב לרגנר, כאילו. אבל אנחנו יודעים שאתה באמת ראית את מורדין עושה דברים. אתם ראיתם את מורדין עושה דברים. כן, אבל אנחנו יודעים שגם אתה... וזה למה אני חושבת שאתה גם ראית אותו לפני עושה את זה. סיפורים של כהנים. סיפורים של כהנים, זה נשמע ככה. אוקיי. אתה אומר שזה כאילו זה עלילות, שוב. לא, למה שזה יהיה עלילות? יש לי סיפורים ששייכים לכהנים. אוקיי. כן, בטח, אתה פגשת את מורדין. אני רוצה לנסות לגעת בפסל הזה, אני פשוט לא יודעת אם זה חכם. רגע, היא לא ראתה את מורדין עושה דברים או שהיא חדשה מדי? לא. היא חדשה מדי. היא חדשה מדי. כן, חדשה מדי. אוקיי, יש לי כאן כמה עדים, לא שאני צריך את זה, אבל יש כאן כמה עדים שראו את מורדין בפעולה. גברת חצופה. אתה יכול לשמור את הנאומים שלך לאנשים שאתה מנסה להמיר, סבבה? אני נשארת עם מיסטרה. ברור, ברור. אצל מורדין לא מקבלים דברים מגניבים כמו ששדונים מרושעים מהגיהנום. אז לך ידברי עם הפסל, מה נגיד לך? אוקיי. הנה, אני אפילו אבוא איתך כדי לתת לך תמיכה נפשית. זה קשור לאלת הקסם, אז אולי... משהו? קשר, כן. טוב, אני מנסה לגעת בפסל. יש כזה בסיס לפסל? אוקיי, אז אני רק נוגעת בבסיס של הפסל. באיזה מצב הפסל עומד? קדימה, תעשה את הדברים המגניבים הפלדינים שלך. את הדברים הפלדינים שלי. אם יש לי עדיין את הסכינים מהיום
הצטרפתי, אז אני מוציאה אותה. אני עומדת כמו הפסל, קורה משהו. נחזרה אותם. לא, את מנסה לקחת את הסכין של הפסל. טוב, לא יודע, זה לא תקף אותי, אבל לא קורה שם דבר. שיר, שנמשיך? אני רק כאילו יש לך קשר לפסל. כן. פעם באתי לשים לדבר איתו. לפעמים דברים שלא אמורים לענות עונים לשאלות, וזה מפחיד, אבל זה אפשר לנסות. אוקיי. אני שואל את הפסל אם אני יכולה לקבל את הסכינים שלו. אוקיי. תתחיל להתפלל. אני לא מתפללת לשאר. תתפעלי לי אסטרה, זה אותו דבר. לא? כן? לא בטוחה. את נכנסת פה לשאלה קצת יותר מדי פילוסופית, שאנחנו לא נראה לי רוצים להיכנס. לפן של קסם ואלים וכל הדבר הזה מסתדר ביחד בעולם שם. אוקיי. תעשי את התנועה של התפילה, לפחות כמו שזה, ואת תתפללי למה. אוקיי, אז היא קוראת על ברך אחת, כמו שבדרך כלל מתפללת למיסטרה, ואומרת, שר, אם יש משהו שאת רוצה להגיד לי, אז את יכולה להגיד לי עכשיו. כן. עבודת אלילים. שמנו כללה על דסטיני. ייי. סיכוי טוב. זה סיכוי טוב מאוד. למרות שזה נראה לי היה אמור להיות מלא בשבילה, עם הלונג רסט. יאללה, שמת לב מה קרה? יש עוד משהו שאני אמורה לראות? תקלי על הצ'אט. שההילינג לייט גדל? מעניין. שיר, אני לא יודעת מה קרה, אני מרגישה קצת יותר חזקה. יופי, את רואה? זה ממש... זה תמיד נחמד לדבר עם פסלים. כן. זה... את מדברת עם פסלים לעתים קרובות. זה מוסר הסכם שאת צריכה לזכור. את מדברת עם פסלים לעתים קרובות ש... לפעמים, אבל לפעמים זה קורה, זה לפעמים עונים לי. ולפעמים זה פשוט יש רוח של יד שפשוט עונה לי, וזה יותר מצחיק, אבל לפעמים הם עונים לי. זה קרה פעם אחת עם... בגלל שקוסם שמה להם פה שמדבר, פעם אחת בגלל שהייתה שם רוח, פעם אחת בגלל שהיה שם ילד קטן שעשה בדיחות, ופעם אחת שזה לא היה פסל, וזה היה פשוט ייצור שנראה כמו פסל. יש פה פסלים מוזרים. וגם היה את הפסלים שפשוט דיברו איתי כי הם היו פסלים. ומישהו הפך אותם לפסל והם רצו להישאר. והם רצו להישאר פסלים ולדבר, אבל הם רצו להיות ביחד. היה זוג, כן נכון, היה את הזוגות. אוקיי, זה נשמע כמו סיפור ארוך. כן. טוב, בואי נחזור לחברים שלנו. כן. סיימנו עם ה... מוסר ההשכל תדברו עם פסלים. אוקיי. כן, רגנר, לאיפה? כן, בואו איתי. אני מסמן לכם לכיוון כאן.
אתה רומא כי... כן, כן. אני יודע בדיוק לאן אני הולך. רגנר שיר, רגנר ייתן את הנורות הזה לערן. כן, רגנר, קדימה. אם מישהו אי פעם הייתה פה תקווה, יופי, אנחנו לא מרגישים שום דבר. כאילו, אני אומר לכם את זה, אבל... טוב. מישהו קרא יותר מדי את... כולנו שומעים. מדיה האלוהית. אתה הבאת לי את הספרים האלה. כן? זה אחלה ספר. יותר פורם, אבל... באורך של ספר. טוב, אז אנחנו נטשנו את התקווה, בוא נמשיך. נטשנו את תקווה. אוקיי. לא, לא את תקווה, תקווה נחמדה. זה מדובר פה נראה לי על התקווה בתור... רגע, למה אני שם? בתור קונספט. אוקיי, יש כאן פסלים. יש פה פסל. איזה טייל. אנחנו רואים שיש כאילו פסלים... כאן וכאן ו... ויש כאן משהו שנראה כמו קיר. כן, נראה לי בזלת. לא, בזלת זה לא אופסידיום. תגיד אופסידיום. אגב, אובסידיאן זה גם בעברית. כן, אני בדיוק שלח לי תמונה של זה. אתה יכול לקרוא לזה זכוכית געשית אם אתה רוצה. לא, זכוכית געשית זה הפירוש של זה, אבל המילה היא אובסידיאן. כן, אתה יכול לומר. אובסידיאן הוא סוג של זכוכית געשית. אבל זה סוג ספציפי. אתה מדבר פה על זכוכית געשית, שחורה. טוב, בכל מקרה... game pause. להתקרב לבחון? בוא נעבור מתחת לפרגוד וזהו. שור. אבל אני משאירה את מלודי פה. ואנחנו הולכים ביחד כולנו ליד דסטיני. כן. שור. אבל דסטיני, בואי איתי. Your destiny awaits. לא כולם ביחד. כן, אבל אני רוצה שדסטיני תהיה קרובה להם. אני נכנס לאזור לא ידוע, לפחות שהיא תהיה מאחוריי. בואו ניכנס כולנו ביחד. היא והעילה שלה, יאללה. טוב, שיר מוציאה מחזירה את מלודי למקום.
אפור כסוף. כולם ביחד, 3, 2, 1, בואו נעמוד בשורה, כדי שזה יהיה באמת ביחד. בואו נפעיל את הפיצ'ר של דסטיני אורה. לגמרי. איך אתה... אה, יש לך משהו... אני יצרתי אחד, כן. אה. יש לי פיצ'ר שלי, מהדסטיני אני מפעיל אותו. אה, כן, אני אשמח. בינתיים אני פשוט אזרוק רגיל. כן, זה שם מאוד מאוד מובן, ואפילו הפיצ'ר, האייקון מתאים. עדיף לא דברים כבדים, כי אני לא תמיד יכול לעבוד עם מחשב שפועל מטוס. לא, בטח שהאורה שלך משפיעה על עצמם, עם הפרופישנסי. רבע! 11, אז אני ואתה, אז... יום 11 זה 5. Oh, it's good to be dark. Shadow is the key. Tell you I'm here. What does it mean? כאילו, אני בגדול, רוב הדם שלי כבר צללים, אז... כי אני מכירה הרבה מאוד צללים. תראו, אני עומדת פה כך שהפור נמצא כאן לידי, ואני מחזיקה פה את הגולד שלי. אוקיי, אתם רואים איפה אני מחזיקה אותו? כך שהוא יהיה מאחוריי, ואני מטילה עליו לייט, ואז יש פה צל על החור. ועכשיו אני משחקת עם, עם הצללית ולראות אם אני צריכה לעשות צורה של מפתח ולהכניס את זה לחור. זה מה ששיר עושה, כאילו, עושה על זה צל, ואז משנה את עם היד של הצדלית, כי זה לעשות לעשות צורה של מפתח. Dexterity check. Dexterity ability check. 3.
רגנר, אתה תעשה פה משהו. אני שולף את המפתח לחדר. אולי אני רוצה להשתמש בזה? יופי, תעשה עם זה צל. תעשה לעשות צל כזה שעם המפתח, להרחיק אותו ככה שהצל של המפתח היא גם של החדר שלי. היא מפתח לחדר שלי לנהיה למעלה. לא, לחור למטה, גם לא, אם אני... כן, לחור למטה אנחנו מדברים. כל זה לעשות צלע לחור למטה, זאת לפתוח. The shadow is the key. יכול להיות שיש מפתח אחר שנמצא באזור אחר שצריך להביא אותו לכאן? לא, אנחנו מדברים על צלע צללית כנראה, אז... כי אני יכולה פשוט ליצור חשיכה, אבל זה לא ייצור צל, בשביל צל צריך חייבים אור. רגע, יש את האור של שיר בינתיים, נכון? כן, שיר ממש הדליקה את האור עם ה... שיר הדליקה. מתי הדלקת אותו? היא בגדול הדליקה אותו עכשיו. צל נחבא, שלא יהיה אור, והיא עכשיו הדליקה אותו עם ה... זה עשתה אחד חדש. בשביל לעשות צללית. לסם אני רואה שלא שם את האורה בשביל הגלגול. לא, אתה פי שתיים, פי שתיים פלוס אחד. יכול להיות שיש פה דאבל משמעות שכאילו אברוס יבין? כאילו יש לנו את שיר ואברוס מהשדופל ששיר היא שד או סורסר. כאילו יש פה אולי שד, כאילו משהו עם המין שזה דרקונית ושדו, משהו שהתקשר לאברוס. כאילו זה מקושר, זה משהו שרשום בדרקונית וזה מדבר על צללים. אולי יש איזה קשר כלשהו שאברוס יכול להסיק. אוקיי, נראה כאילו אנחנו מתחילים למצוא משהו. מה נראה לכם קורה אם מנסים לפתוח את זה בלי מפתח? רוצה לעשות להשתגר מאחורה? לא, חשבתי לנסות באמת ממש לדחוף את הדלת, אבל אפשר גם לנסות להשתגר. טוב, בוא ננסה לדחוף את הדלת. שתני לי רגע לזאת מהדרך. אוקיי. אני יותר סקווישי מ... זה לא נפתח לי. כן, טוב, זה הגיוני. טוב, אז נחזור לפה אחר כך, ואחרי נמצא את התקווה כדי שנוכל למטוש אותה. שור, בואו נחזור לכאן אחר כך, אולי נמצא עוד מפתח שאת יכול להתאים לכאן. קדימה, כולם ביחד. גריי, נפיל את האפקט של מלודי, מלודי של דסטיני. כן, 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 אני חייב זורק. קונסטייק. יופ! שבע... שלוש נזק, יפה. עוד שלוש נזק? לא, לי שלוש נזק. אני עם רזיסטנס. אתה בלי רזיסטנס, אתה שבע. אוקיי. קדימה, רגנר, לאן הולכים? זה נראה כאילו יש פה חדר שממש עברנו, שהיינו יכולים להיכנס אליו. אולי יש משהו נוסף. על איזה חדר את מדברת? זה שם? זה שראינו דלת בשבילה. טוב, כאן זה... מה זה כאן? זה עוד ה... זה הרבל נראה לי מהכיוון השני. זה הרבל מהכיוון השני, כן. אוקיי, אז לא היינו צריכים לפנות את זה. שור. אני כבר בדיוק ליד שם, אני שתי גורם את זה מבפנים. יש לך קיצור דרך שאתה לוחץ על כפתור ומשגר את הדמויות שלנו?
יאללה. טוב, אז זה המקום שקשור לדסטיני, חשוב שהיא תפתח. אני בוחן אותם, איך הם נראים? אוקיי, תראה כזה מצביעה, זאת אומרת, היי, תראו, דרקון! יש לו סוג של מילים. יש לו סוג של מילים. מורנינג סטאר? מון סטאר. מון סטאר. או בקיצור מוני. דסטיני, מי זה מון סטאר? מזהה מונסטר דסטיני. דסטיני, מי זה מונסטר? רגנר, אתה יודע על המקום הזה גם? אני יודע על מונסטר?
אוקיי. זה היה מעניין, בוא נראה אם יש עוד דברים כאלה מגניבים ממשיכים להפוך את השטיחים. לא, לא רק היה לנו את הברברית. עם הנובר בקראונד. היא גם המלכה של הר תחתית. במקרה. זה בקיעה ביצור את המקום הזה ספציפית. אני מנסה לגעת בשטיח קיר אחר, אם לראות אם הוא עושה משהו אחר או שהוא עושה אותו הדבר. לא? זהו. זהו, אין שום דבר מתחת לשטיחי הקיר. אבורוס, יש פה משהו סודי? יחפש. שום דבר. יאללה, בוא נמשיך. זה היה מגניב. יכול להיות שאחד מהבחורים האלה זה היה הגלימות שמצאנו? גלימה שמצאנו יותר נכון? כמה זמן עבר דרך אגב? מה זה? שעה וחצי? אז אתה רוצה לעשות את האנטנט? הטונק כבר עבר. אז בואו רגע, פונו לי 10 דקות. או רגנר, אתה רוצה לקחת 10 דקות להטיל את ה-Identify? ואני אקח 10 דקות לדיטקט? שור, אני אקח את 10 דקות להטיל ה-Identify על הגלימה. על הגלימה שמצאנו פה. אתה עושה לי זה כל הזמן. אוקיי, עכשיו? God damn it. אני שונא שזה קורה. אתה עושה פה הסברים יפים ודיברת לקהל. כן. באסה. Fuck me. Detect magic לא קולט כלום. יותר נכון? לא, Detect Magic, לא, סליחה, Detect Magic כנראה יגיד לך שהערפל פה הוא Conjuration, אבל זה נותן לך רושם של לחש פשוט, שזה נשמע לך קצת מוזר, כי הערפל הזה פשוט הוא לא טבעי, הוא תופס פה את כל מקום, הוא לא נשפח מהדלתות החוצה, והוא פשוט פה, הוא לא הולך. אוקיי. וזו הייתה התרה שלי של כדאי להתארגן לכיוון השינה. אז כן, זה אפקט רציני, אבל לתת מזה דרך הרושם יחסית כליל. חוץ מזה, אידנטיפיי על הגלימה, כלום. זה עבוד משהו מוזר לך? The statue? doesn't register. יכול להיות שמסתירים את זה. גם אפשר. טוב, אז יאללה, בוא נמשיך. רגנר, לאיזה כיוון? שמאלה או למטה? למטה. למטה, תמיד יש את הדברים המעניינים. אוקיי, אז הדבר הבא שמעניין הוא פה. יש שתי דלתות כלפי מטה. אוקיי, מאחורי דלת מספר אחת. יש עוד חדר, וגם יש פה טייל שלא אמור להיות פה. אני לא יודעים שהם צריכים לעשות את זה כיתור, כמו שהיה בקומה הגמדית עם האמבטיה של סאונה המגניבה שהייתה להם. שמה היה? היה שם סאונה, אז אני לא יודעים שהם צריך להיות כיתור ולא ערפל, שיר אומרת. החדר מלא בערפל גם כמו קודם, הערפל ממלא כל סנטימטר. הוא לא כנורא, זהו, הוא לא נורא כבד, אפשר לראות דרכו קצת, והוא לא נשפח החוצה. כל הקירות פה מלאים בבבי ברזל, עליהם, שאפשר לראות אותם, עליהם תלויות תמונות, סליחה, עליהם היו תלויות תמונות, ועל הקיר המזרחי יש מה שנראה כמו קרן מזהב. כאילו הורן? Yes, a golden horn. Let me be even more specific. זה לא עובד?
טוב. גולדן קראס, ג'יימן קראס גולדן הורן. דסטיני, זה משהו ששייך לאלה שלך, הקרן הזו? רגע, תנו לי להסתכל על קסם בחדר, על שני שנוגעים במשהו. שור. קסם? רגע. אני רוצה לבדוק משהו. קסם. לא. גם לא הקרן? גם לא הקרן. אוקיי, שיר, את יכולה לגעת בדברים מרחוק, נכון? אז אולי שווה... אבל קודם כל שדסטיני תגיד אם זה שייך לאלה שלו או לא, שאני לא אקח משהו שחשוב לדסטיני. זה מוכר לי? לא. את יודעת שאם יש איזה שהם סמלים שמיסטרה משתמשת בהם, זה בדרך כלל פשוט הצבע הלבן, אור לבן, כוכב לבן, דברים כאלו. אבל אני חושב שאני גם אוסיף לזה ליתר ביטחון, שחלק ממה כנראה מה שלמד זה ששר בתור הסוג של ההפך שלה, היא בדרך כלל משתמשת בצבע שחור, בכוכב שחור, ובניגוד למיסטרה שבדרך כלל לא עושה את זה, לשר יש נשקים מועדפים, בגינות. אוקיי. אמרת עכשיו, זה לא קשור לא למיסטרה ולא לשאר עוד כמה שידוע לי. יופי, אז אתם רואים את הצללית של... מהצללית של שיר, כאילו... אם שלא אמורים לראות אותה עם הלייט, עכשיו שאת יוצאת משיר צללית עם יד שמתארכת ומתחיל ומנסה לתפוס את הקרן ולהרים אותה, שזה מייג' הנד. אוקיי, הקרן יורדת מהוו, מביאה אותה אליכם. למה הוו נמצא מחוץ לחדר? זה לא להתפוצץ. אוקיי, אברוס לא מתפוצץ והוא גם לא רואה את זה. אז בואו נקווה, זה לא אמור להראות לכם את זה, אז בואו נקווה שזה יעבוד. זה הראה לכם את זה. אז מייק פרייבט. שוב, הרפל מתערבל ואתם לא רואים כלום. ואז הוא מתפזר שוב, אתם רואים את אותה דמות שראיתם קודם. רק ש... היא עומדת... סליחה, את הדברים האלה כתובים בצורה מבלבלת. כן, אתם רואים את אותה דמות שראיתם קודם, הוא לבוש, אתם רואים מסתכלים מאחורה, הוא לבוש בגלימה שחורה, אבל מפוארת עם טרימינג יפה, ועל קצה, שמה שנראה כמו קצה של צוק, הגלימה שלו מתנפנפת ברוח, שגם אתם שומעים מזיזה את כל העצים והשיחים שבסביבה, אבל זה לא שאתם יכולים להזיז את המבט או משהו. הוא בלי להסתובב, פשוט אומר, הוא מבקש שתצטרפו אליו לג'ונגלים השחורים, למשימה חשובה. הוא מסתובב אחורה, ומתקרב אליכם עד למה שנראה כאילו הוא עומד לכם מול הפרצוף, ונראה שהוא, אתם כן מרגישים את זה, הוא נראה כאילו הוא מניח יד על הכתף של כולכם בבת אחת, אבל יש לו רק יד אחת, אתם כולכם מרגישים את זה, והוא אומר, אנחנו החברים הכי טובים, נכון גלייסטר? ואז אחרי זה עונה לה. השם גלייסטר אומר לי משהו? לא. סילבר וגלייסטר. מעניין. I wonder... מה עשית לי? למה הוא ביטל לי את הטוקן סלקט? What? יש כאן עוד משהו בחדר חוץ? לא. כאילו אם אני מסתובב כאן? לא. גלייסטר? גלייסטר. גלייסטר, זה שם קליט, מה? בוא אני אכתוב אותו, כי הוא לא נותן לי להעתיק. תודה, סם. כן, אני... משום מה אני לא יכול... to unselect, אוקיי. שחר, רק אם אתה רוצה שרגנר יוביל אותנו, אני רק מזכיר לך שפה יש כוך. כן. אכן, כוך. רגע, אני רק הולך לכאן. ראינו את הכוך ולא הובלת אותנו אל הכוך.
אוקיי, אז אם אתם כבר שם... או, מצאתי את זה. אם אתם כבר שם, אז המסדרון מתפצל לשניים. בשני הצדדים שלו יש במקום המשך של המסדרון, יש המשך של המסדרון, אבל במרכז יש בור ברוחב כל המסדרון באורך של מה שנראה כמו עשר פיט. העומק שלו, מי שמריאת חושך יכול לראות, אחד מהם ריק בעומק של 20 פיט, ו... סליחה, אתם לא רואים את העומק שלו, אתם רואים עד 20 פיט, ואז חושך, אבל לא רצפה. ובשני יש עוד נוט, פשוט אין חשיכה, אתם רואים, יכולים לראות את הבור בעומק של 20 פיט והוא מלא בעצמות. אני אשאל עוד שאלה, מה עזרא רואה? עזרא, איפה הוא מסתכל? בבור החשוך תסתכל, אולי? בור חשוך? את לבפנים אבן עם לייט. אז כן, באמת, כן, אם שיר מגיע לשם, לוקחת אבן עם לייט, זאת הפנימה, היא פשוט נראה כאילו נמחקת מהקיום ב-20 פיט. לא נראית יותר. עזרא... וכשעזרא מסתכל בפנימה, יש פשוט בור בעומק של 20 פיט. בור ריק? כן. אוקיי. מישהו יכול למצוא לי איזה אבן, איזה עצם ארוכה שם או משהו? לא, אין מה לחפש שם, הוא בורק. לא, אני רוצה לראות מה קורה אם אני משלשלת עצם על חוט לבפנים. ואז לוקחת את החוט חזרה. תנסו אולי לתקוף רגע את תחתית הבור. ויש שם משהו? כן. עזרא דיווח לדסני, ודסני יכולה להגיד לכם שהוא רואה שם בור ריק. שיר לוקחת את האנד פוסט שלה, עושה לה קרופינג ו... את שמעת את הטינג של הוא פוגע במשהו אחרי שהוא נעלם בתוך החשיכה. יש שם משהו מתחת לחושך. כן, רצפה. נחמד. אוקיי, אז נשמע שהכל בסדר. Everything is great. בוא נדרוך על עצמות. אתם רוצים לקפוץ מעל הבור או לרדת למטה? נעבור פשוט מעל הבור. יש עצמות שתמפות. יש לי מצטה, אני יכול פשוט לעוף מעל זה. כן, מי שלא עף מתבקש להטיל אתלטיקס, הדי-סי הוא 10. אני יכול לעזור לאנשים פשוט, לקחת אותם בתורות. רגע, כמה עמוק הבור, כאילו העצמות לא ממלאות את הבור? לא, הם בערך ב-20 פיט, הם לא שכבה ארוכה, גדולה. רגנר, תעזור לי. שור, אני אעזור לשיר. אני אעזור לדסטי. אני גם צריך לעזור, כן. וסם? סם מספיק גדול כדי לעשות את זה בקלות. כן, לסם זה לא בעיה. לא, כאילו. הוא כמו שאתם קופצים על בור של ברך מטר, כזה... הופ! אוקיי. יש יתרונות ללהיות גדול. למה לא חזרנו לחדר שמגדיל יצורים והייתי מגדילה את עצמי שוב? כי זה לוקח זמן. טוב... רגנר? יש פה הרבה מקומות. כן, אני מנסה לחשוב... טוב, אוקיי, אני אומר בואו לכאן. ואני ממשיך לרדת למטה. יש דלת שמאלה. אוקיי, יש מסדרון שמאלה, דלת למטה, דלת ימינה, ומישהו פתח לדלת ימינה. נכון. מה? אני מוביל אותנו לניצחון. תן לאנשים זמן לזוז. אתה מוביל את עצמך למלכודת. או שה... אם יש מלכודת, אנחנו רוצים כולם ליפול בה ביחד, לא רק אתה תיפול בה. כן. אולי עדיף שחלק לא ייפלו במלכודת, ואז יהיה מי שיציל את מי שנפל. שיר פותחת דלת, אני אחכה לכם פעם. ומסתכל לפנימה. החדר נראה ריק לחלוטין. חוץ מ... דמות אחת נראית די כחושה, לבושה סחבות כהות וקרועות, יושבת בפינה, נשענסת על הקיר, מכונסת בתוך עצמה, ממה שאתם יכולים... ונשמע כאילו היא ממלמלת לעצמה, משהו? ו...
הדבר הכי ברור שאתם רואים בה, מה שאתם יכולים לראות, הידיים וחלק מהפרצוף, היא חיוורת לחלוטין, ונראה כאילו באמת עדיין יש לה סימנים של דם קרוש על הידיים, בציפורניים של קצוות האצבעות והציפורניים אדומות שחורות. דסטיני, את יכולה לבדוק אם זה חי? אפשר לשאול את זה, אם זה חי. לא, לדסטיני יש גלאי מאוד טוב לדברים האלה. גלאי. מיסטרה מספרת לה. איזה מגניב. דסטיני השתמשת בדיוויין סנס? כן. דיוויין סנס הוא לא חוש טבעי של דמוי האנוש, אז איך הוא עובד עם החושים הרגילים של דסטיני? היא מריחה את זה, היא שומעת את זה, היא רואה את זה. בוא נגיד, היא מרגישה מין תהילה סביבם, שאם הם על מתים אז נגיד זה קר, אם הם צלסטיאל אז זה קם, כאילו לפי טמפרטורה. אז את מפעילה את הדיוויין סנס שלך וסורקת את החדר, והדבר, ומשהו מעביר לך צמרמורת בגב, וזה הדבר הזה. אוקיי. זה מאוד על מת, זוזו אחורה. ולמרות שאתם פה, ופתחתם את הדלת, ומדברים, ואולי אפילו רצים לאחור בשריון, ופשוט, הדמות הזאת פשוט נשארת שם, נשענת על הקיר וממלמלת לעצמה. מה אמרת שזה דסטיני? זה על מת, זה נראה לי... יש... ערן, האם הוא מייצג, האם הוא מציג יכולת אינטליגנטית כלשהי במולב? איך אתם בודקים את זה? שיר בעל, שיר היא דמות במשחק שיכולה להבחין דברים אצל יצורים אחרים, כי היא מאוד טובה באינטראקציות עם יצורים אחרים. אז אלם שואל אותה. אני לא לגמרי בטוח שאני מבין את השאלה. האם זה נראה שזה יצור אינטליגנטי? כרגע? אינטליגנטי הכוונה לא אינטליגנטי יכול לפתור לך משוואות אלפטיקה. זהו. אינטליגנטי יכול לחשוב. כרגע, מה שהיא רואה, נראה שהוא מסוגל להפיק מילים, אבל כרגע it's not intelligible. בסדר, מדבר זה מספיק טוב. מדבר זה מספיק אינטליגנטי. טוב, חבר'ה, אם אתם רוצים שנחסל את זה עכשיו או אחרי שנמצא עוד זמן? אני תמיד בעד להיפטר מעל מתים. אז עכשיו? שוב. שרגנר יסכים איתי ש... זה מסוכן להשאיר את זה בגב שלנו. בהחלט. אוקיי, אז איפה אתם עומדים ומי מתחיל? יאללה, קדימה, רגנר, בוא ניצור חומת מגנים. שור. סם די מסמד לרגנר, אלא אם כן יגידו לו אחרת. למה הדלת סגורה? אני לא יודע מי סגר את הדלת. אופס, אולי זה אני. אוקיי, אני אטיל ספירט גארדיאנס. אוקיי, בואו... רוצה להשתמש בספירט גארדיאנס עכשיו? האמת, אולי זה לא שווה את זה. אולי זה לא שווה את זה. אני כבר תקין משהו רמה אחת, משהו כמו גיידינג וולט, לא? שור, יודע מה אני אעשה לו... אני אתקרב ואני אעשה פשוט וורד אוף רדיאנס. נראה איך זה יקרה. אוקיי, זה רעיון טוב. אז בוא... אתה צריך לעמוד לידו. אוקיי. כן, כן, אני... הרגע שהוא עושה, אז אני אטיל... רגע, וורד אוף רדיאנס זה ממך והלאה. כן. כן, 5 foot range, anything you can see. כן, ושיר תהיה מוכנה להפציץ. אז שרגנר צריך לעמוד כאן. מיינסליל, נטיל מיינסליל. כן, אני ניסיתי להזיז אותו. אתה בוחר את היצורים שנפגעים, כן? כן, אני חושב. Each creature of your choice. Each creature of your choice, כן. אז אמורה להיות ליד רגנר בשביל השילד וול. כאן. כן. דסטיני ואברוס? כנס פנימה. עד כאן. אבורוס מכין מיינד סליבר לרגע שמתחיל הקרב. איפה דסטיני רוצה לעמוד? היום.
אין מקום. יכולה לעמוד לידו בצד הזה פה. ממש לעמוד בפינה ממש. כאן. אפילו לעשות שני צעד, שניים קדימה. לא לחסום אותו בפינה, כן. כן. אוקיי. אז אתם מתקרבים ככה בזהירות, הוא שם לב אליכם, אבל לא נראה שהוא עושה משהו עוין בתגובה לזה. אני מניח שבשלב מסוים, לפחות, אני מניח דסטיני שולף את הכלי נשק שלה וסם כזה שינק שינק עם החרב שלו, והוא ככה מסתכל עליכם וסוג של צוחק לכם בפרצוף כזה, אבל צחוק מטורף כזה, ויש את שיר ורגנר שמתקדמים בשילד וול לכיוונו פשוט. כן, ואז רגנר עושה כזה, באמת, כזה, והכל כל האזור הזה מתמלא באור יקרות, ואתם רואים שחלק מהצד שלו, ואפילו חלק מהבגדים שלו, פשוט נחרכים בלי שום אש גלויה, אבל רק האור הזה שורף את הבשר, ואז הוא צורח מכאב. אנחנו נגיע לזמן בפעם הבאה. וואו, זה גלגול מה זה גרוע. זה גלגול סבבה. סבבה, שניים, שני אחדים. זהו, תחשב בזה שזהו, World of Radiance הוא Area of Effect. אתה אמור להשתמש בו כשאתה מוקף, או כשאתה מקיף את עצמך. כן, יכולתי להשתמש גם ב-Secret Flame, אבל... רגע. לא כתוב פה שום דבר על זה שאתה צריך להיות במרכז שלו. הוא לא צריך להיות במרכז. אני לא צריך להיות במרכז. It's a 15 foot cube. איך הדבר הזה קנטריפ? אני צריך לבדוק את זה. I have no fucking idea. זה טוב כמעט כמו Thunder Wave דרגה ראשונה. אולי אפילו סתר אותו בגלל סוג הנזק. אבל לא דוחף. כן, לא דוחף, בסדר. הוא הכל או כלום. גם נכון. למה הוא קונסטיטושן סייב? הייתי עושה אותו קריזמה סייב. אוקיי. קקה על זה ש-OBS כל הזמן מעלים לי את המיקרופון ואני צריך כבר ללמוד מזה ולעשות זה כמו שצריך, רק שעבר קצת זמן מאז ששידרתי לאחרונה. אז פעם הבאה אתה כבר תהיה מוכן לזה. אז... הייתי אמור להשתמש בסיקרט פליים שזה 3-8 במקום 6. למשל. אני קצת חלוד. זה בסדר, אני שמחתי שחזרנו לזה, התגעגעתי לזה, כיף. אני גם. אני מניח, תגידו לי מה שעשיתי כדי שזה ירוס יותר מהר עובד או לא, אם אתם רוצים לשנות. לדעתי זה סבב. אוקיי. כן, מרגיש שאנחנו מתקדמים טוב. כן. זהו, אז מה שעשיתי ולא אמרתי זה שאני שם את סם איפה שהוא הכי קדימה, לפי הכיוון שאתם אומרים, שעוד לא, שעדיין גיליתם. כן, סבבה. הסמן שלנו, זה נפלא. כן, אוקיי. יש את המשימות למטה, הורדתי את הקאונטרס, ואני אחזיר אותם רק אם באמת צריך גלגולים, שבתקווה הם יהיו יותר מהירים. ותשאפו גם אתם אם צריך לעשות אותם יותר מהר. אז תגידו אם אתם רוצים לשנות את זה, או אם אלן אתה רוצה להוסיף משהו. אני רוצה למצוא את טיטילוס, אבל אני לא יודע אם הוא רץ למטה למבוך או החוצה, אז... כרגע אין לה שום מידע על טיטילוס. אתה רוצה שאני אוסיף את זה בתור משימה? כן. אוקיי. הוא העליב אותה, והיא רוצה לחסל אותו על זה. והוא שטן, אז כולם יסכימו לזה. תן לי... סם עושה מה שאני אומר. לא בהכרח, אבל בגדול כן. סם הוא חברו של רגנר. חברו של רגנר הוא חברו של כולנו. כן, מבחינתו... שטוב בשביל רגנר, טוב בשביל החבורה. אם רגנר יבקש מסם לבוא להשמיד שד, סם כזה... לא יודע, נשמע מעניין. אפשר ללמוד בזה, אפשר ללמוד בזה. כן. לגמרי, האנטומיה של שדים. למרות שלא בדיוק, כי הם די נעלמים אחרי שהורגים אותם. ועכשיו... הכל תלוי איפה אתה הורג אותם. ועכשיו אני אחכה לראות אם אלה תשים לב לשאר הדברים שהשתנו, ומה זה אומר. שחר. דווקא היום הורדתי את דון. איזה...
אמרתי הקומה הזאת היא מגניבה. ואתם פחות או יותר הגעתם... ואתם הגעתם פחות או יותר לאולי 12% ממה שמעניין בה? זה הקומה שרלוונטית לדסטיני הכי הרבה פה. אוקיי, קצת ספוילר, זו קומה שהיא די רלוונטית לדסטיני, וזו קומה שהיא די רלוונטית לאברוס ושיר. ואלת קסם, אני מאוד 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 מופתע מזה שזה רלוונטי לשלושת הדמויות האלה. Wait and see. אנחנו אולי נמצא תקווה בקומה כדי שנוכל לנטוש אותה בשביל המסלול. כן, זה מה שחשוב לעשות. כן, צריך למצוא את תקווה. צריך לנטוש בשביל להמשיך. צריך למצוא את תקווה, ואז לנטוש אותה. אבל צריך לדאוג שלא תהיה לך הרדת נטישה, זה יכול להיות בעייתי. למי אכפת? נשים אותה. בדיוק. זו הבעיה, אתה לא יכול סתם לנטוש בלי צורך הרדת נטישה, אתה צריך לנטוש בלי שזה יישאר קשר. אז אני מתנצל שוב על הקקה של ה-OBS, חבל, היו כמה דברים מאוד מגניבים, אבל יהיו עוד חזיונות. אבל דילגנו עליהם, דילגנו על כל החדרים המגניבים. יהיו עוד חזיונות, אז זה בדיוק היה מגניב, ו-we'll see you all next week, at a regular time and a regular channel. להתראות!